הצלת הגורים מהסגר הרד להסגר לוט, זוכרים? הבאנו 9 גורים. אז השבוע אומצו 3 גורים, פנדה אומץ, ג'רי אומץ, בלקי יצא לאומנה במטרה לאימוץ. השלושה יצאו, לצערנו תום חזר, שהיה ביום אימוץ, הוא היה באומנה במטרה לאימוץ, הוא חזר, הוא בהסגר. יש את עוד גורה שקצת לא מרגישה טוב, היא בטיפול וטרינרי, יהיה בסדר איתה, אני מאמין. ועוד 5 גורים יצאו ליום אימוץ, ביום שבת הקרוב, עם ראשון אוהבת חיות, עם השירות הווטרינרי בלוד. תודה רבה לכל הצוות. השיתוף פעולה הזה מוציא את הכלבים. הבאנו אותם מאחור הזה בערד, לצערנו הרב, לא נוסעים 5 שעות, מעטים נוסעים. הבאנו אותם למרכז, יותר אופציה לאימוצים, יותר ימי אימוץ, אז מי שרוצה, תבואו לראות אותם ביום האימוץ של ראשון אוהבת חיות. אני שם את כל הפרטים בפוסט. גורים מתבגרים, מסכנים, שהתבגרו בכלוב, מגיל מאוד מאוד צעיר, חרם עליהם. הצלנו להם את החיים בזכותכם, תמשיכו לתמוך בפרויקט הזה, תודה רבה.